פעם היינו קשורים זה לזה, כמו גלגלי שיניים, מחוברים על ידי חוק אחד, חוק של אהבה הדדית, וזה היה אושר אמיתי. אבל פתאום הכל השתנה, פתאום התעוררו בנו רצונות אגואיסטיים, שהרסו את כל האושר הזה. נפלנו לעולם הזה, עולם חשוך וחסר צדק, שבו שולט חוק אחר לגמרי. התחלנו לשלוט על אחרים ולנצל אותם. נמשכנו אחר כבוד ושליטה. רדפנו אחרי ידע ותארים מתקדמים. רצינו כסף וכמה שיותר. אבל כל מה שרדפנו אחריו לא הביא לנו אושר. להפך, התחלנו לשנוא זה את זה. לפתע נזכרנו בכך שפעם, מזמן, היינו מאושרים. אז, כשעוד היינו מחוברים זה לזה, כמו גלגלי שיניים, נזכרנו ופתאום השתוקקנו לחזור לאותו מצב, ועשינו את זה. התחברנו יחד והבנו מה הם חיים מאושרים